לחמתי בטייסת 201 במלחמת יום הכיפורים בה נפלתי בשבי. 7 מלוחמי הטייסת נהרגו במלחמה, 14 נפלו בשבי. את אחד מהם, דוקטור איתמר ברנע, ליווינו בדרכו האחרונה לפני שבועיים. איתמר היה לוחם עז נפש שנחצה קשה בזמן שנפל בשבי הסורי, אך שרד את התופת. בתפקידו האחרון בחיל האוויר שימש כראש מחלקת נפגעים. שנינו השתתפנו באופן פעיל בחיפושים אחר גופתו של ערן כהן, זיכרונו לברכה, שנפל בקרב בשמי הדלתא המצרית. קרב שבו הטייס של ערן, יונתן אופיר, זיכרונו לברכה, נטש את מטוסו ונרצח בהגיעו לקרקע, ושבו הטייס שלי, קובי חיון ואנוכי, נטשנו את המטוס ונפלנו בשבי. לאיתמר היה חלק משמעותי במציאת גופתו של ערן 22 שנים לאחר המלחמה. פדיון שבויים והתעקשות על חיפוש נעדרים והבאתם לקבורה, גם אחרי עשרות שנים, היו באמת ערכים יצוקים מבטון באתוס הישראלי. והיום זה 350 יום למקים 101 חטופים בגיהינום העזתי, ובעוד שההפקרה הראשונה, ככל שהייתה נוראית, לא נעשתה במזיד, הרי שההפקרת החטופים נעשית כעת בכוונת מכוון. ממשלת ישראל משקרת במצח נחושה כאילו רק כוח צבאי יחזיר את החטופים, ואתה שותק. ראש הממשלה מחבל פעם אחר פעם בעסקה להשבת חטופים, ואתה שותק. משפחות חטופים מאוימות ומותקפות, ואתה שותק. מפגינים למען החטופים נעצרים לשווא, ואתה שותק. ישראל נחרבת, ואתה שותק. בשמה של ממלכתיות מדומיינת אתה שותק. מי ששותק אינו ממלכתי. אך אם תמשיך לשתוק ולשתף פעולה עם ההפקרה, לא תינקה ממשפט ההיסטוריה. תיזכר כמי שעמד מנגד שישראל חרבה. עליך לומר את הברור מאליו. ללא השבת החטופים לא יהיה ניצחון ולא ייתכן תיקון בחברה הישראלית. לך, אדוני הנשיא, אין יותר פריבילגיה לשתוק. אינך סתם אזרח, וחובה עליך להשמיע את קולך.